ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש עורמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש עורמים. ברוך אתה אדוני מלך העולם הנותן ליעף כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוכה הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם חלום המכין מצד גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עותר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני גויה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני שפחה. ברוך שעשני כרצנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שינה מעיניי ותנומה מאף אפי. ויהי רצון מלפניך, ויהי רצון מלפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותי שתרגילני בתורתך ותדביקני. אין לי הרבה זמן ללייב. שתרגילני בתורתך ותדביקני במצותך ואל תביאני לדחת ולא לידי אבון ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. ותחיקני מיצר הרע ותדביקני ביצר הטוב וחופת עזרי להשתבד לך. ותנני היום, להשתבד לך, ותנני היום ובכל יום ויום. לכן ולחסד, לכן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רעי וגם לני חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותי שתצילני היום ובכל יום ויום מהזה פנים ומהזות פנים מאדם רע ומיצר רע ומחבר רע. מה זה פנים אדם רע ומיצר מחברה ומשכן רע מפגע רע מעין הרע ומלשון הרע מדין קשה ומבעל דין קשה בין שהוא בין ברית ובין שאינו בין ברית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על דברי תורה והערב. נא אדוני אלוהינו דברי תורתך בפינו בפיות עמך בית ישראל ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל וכולנו ידי שמך ולמדי תורתך לשמה. ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו כל העמים ונתן חלום שבחר בנו כל העמים ונתנו אותו אותו. ברוך אתה אדוני נותנו תורה ודבר אדוני אל משה לאמור דבר אל אהרון ובניו לאמור ובניו לאמור כה תברכו בני ישראל לאמור להם יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום שמו את שמי בני ישראל ואני אברככם. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצר נברא להתנשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלת הכל לבד היום לכנורה והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה הוא אחד ואין שני להמשיל הולך בירה בלי ראשית בלי תכלית ולא עז מהמשרה והוא אלי וחגו לי וצוחו לי בים צער והוא ניסי ומנוסי מנת כוסי בעומק רע והוא רופא והוא מרפא והוא צופה והוא עזרה בידו הפקידוכי בתשען והעירה ועם רוחי גביעתי אדוני לי ולא עירה במקדשו תגן נפשי משכרנו ישלח מהרה ואז נשיר בבית קודשי אמן אמן שמנורה ואז נשיר בבית קודשי אמן אמן שמנורה. אלו דברים שאין להם שיעור הפאה והביקורים והרעיון וגמילות חסדים ותלמוד תורה. אלו דברים שאדם עושה אותם אוכל מפורותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לא לעולם הבא ואלו אין כיבוד אבאים וגמילות חסדים וביקור חולים והכנסת אורחים והשכמת בית הכנסת והבאת שלום בין האדם לחברו ובין איש לאשתו ותלמוד תורה כנגד כולם. ברוך שאמר והיה עולם ברוך הוא ברוך הוא אומר ועושה ברוך גוזר ומקיים. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא ברוך אומר ועושה ברוך גוזר ומקיים ברוך עושה בראשית ברוך מרחם על הארץ ברוך מרחם על הבריות ברוך משלם שכר טוב ליראיו ברוך חי לעד וקיים לנצח ברוך פודה ומציל ברוך שמו ברוך אל האל אב הרחמן המהולל בפי עמו משובח מפואר בלשון חסדה ועבדיו וישירי דוד אבלך נעלה לך אדוני אלוהינו בשבחות ובזמירות ונגד הלך ונשב בכך ונפארך ונמליכך ונזכיר שמך מלכנו אלוהינו היחיד חי העולמים מלך משובח ומפואר עד שמו הגדול ברוך
מלך מעולל, ברוך מלך מעולל בתשבחות, מזמור לתודה, אריהו לאדוני, כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה דהו, כי אדוני הוא האלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו ותודה חצרותיו בתהילה, עודו